רוצה לאחל חג עצמאות שמח לכל פעילי וחברי הליכוד. אנחנו נמצאים בתקופה מיוחדת, זה לא רק חג עצמאות למדינת ישראל, אלא זה חג עצמאות למדינת ישראל שיוצאת לדרך חדשה, עם ממשלה חדשה, לדרך חדשה שהממשלה הזאת תקבע, ולכן זו סיבה מיוחדת לשמחה בחג הזה. וכולנו נעשה כל מה שתלוי בנו כדי שגם בעוד 4-5 שנים, כשהכנסת הזאת תסיים את עבודתה, פעילי הליכוד וחברי הליכוד יוכלו להיות גאים בממשלה הזאת ובנציגיהם בכנסת.